הוא נקרא למילואים שבועיים לפני ראש השנה. זהו, יצא לשבועיים לתעלה, ראש השנה היה, הוא גם כתב לי שהוא עבר לפני התיבה בראש השנה, הכל היה כזה מין מאוד שענן ורגוע. סרקתי כיפה, רציתי לסיים אותה, כשהוא חוזר מהמילואים בטח הכיפה התרפתה לו ויהיה לו כיפה חדשה כשהוא יבוא. איפה תפסה אותי המלחמה? בבית כנסת. בבית כנסת. מיד אמצע את השבת, מיד נסעתי למשרד, התחלתי לקבל את הבשורות. פה 100 הרוגים, פה 180, פה. היינו בשוק, כי הרבנות וכל הצה"ל היו עדיין תחת הראש של מלחמת ששת הימים. מלחמה קצרה, מעט הרוגים והכל בסדר. פתאום כמויות גדולות של חיילים וכו'. לא קלטנו מה הולך לקרות. פה, במלחמת יום הכיפורים היה המון נהדרים. בשבת אחרי שמחת תורה קראו לי מסעודה שלישית, מחכים לך על יד הבית. הגיעו אליי משלחת מלאכים רעה. התחלתי לדמיין שההודעה היא שקרה הנורא מכל, ואז הם מוציאים לי מין דף כזה וכתוב עליו צר לנו להודיעך כי בעלך סגן ברוך דסברג נעדר. אדם שיצא מן הבית, או לקרב או לפרנסה לא חשוב, ונעלם. הוא נשוי, אשתו במצב מאוד קשה. היא לא נשואה ולא אלמנה, היא עגונה. אבל ההשפעה לא רק על האישה, על כל המשפחה. אם יש בנים, לשבת שבעה או לא לשבת שבעה. הוא חי ומת. המצב הזה של ספקות, מה מצבו של אדם, הוא נורא. אולי הוא בשבי, אולי הוא עוד מסתתר, לא יודע מה, אולי. אין לך גופה, אין לך אורחה, אין לך... אתה ממשמש באוויר. כן, יצאו כמה סיפורים, אבל לא היה גרסה אחת. היו שניים שאמרו שהם היו איתו אחרונים. ואז הם הלכו לשבי, והוא נשאר. סיפורים לא היו, איך אומרים, מוסדרים, והיו גרסאות שונות. ולכן אני כל הזמן נתליתי בתקוות. הנושא של עגונה הוא כבד וקשה, ולאורך הדורות גדולי ישראל היו מומחים, רבנים מיוחדים שטיפלו בנושאים האלה, ואתה רואה בתשובות של הפוסקים מתחשבים במצב של האישה, אומרים אישה עגונה, אישה צעירה, יש לה משפחה, והלכו עד הקצה בנושא ההלכתי. מיד גייסתי את פלוגת ט'. פלוגת ט' הייתה פלוגה היחידה המאומנת מכף רגל ועד ראש. הם פלוגת היחידה שעבדו את מלחמת ששת הימים. כן. הייתי אז חפ"ש. ובמוצאי יום כיפור עלינו קבוצת אנשים על אוטובוס ברחוב ירושלים בבני ברק. קיבלתי מטוס להוריד אותם לרפידים, לפיקוד צפון קיבלתי מכוניות שהתייצבו בפיקוד צפון. אתה מגיע לרפידים, תרגף גפה לרפידים, אתה מתחיל לתפוס שעסק לא נעים. נכנסנו לעבודה, העבודה איומה ונוראה. יש כבר באחד המתקנים, אם אני זוכר נכון, 12 גופות, חיילים מגיעים. הלחץ שנפטר אחרי נפטר מגיע, אתה שוכח לפחד. בכם תלוי המבצע הזה, לא ברבנים ולא בזה. הכנסתי את זה לראש שלהם, בחור כמו ילדים קטנים. אתה מרגיש שכל עם ישראל עומד מעבר לכתף שלך ואומר, אתה שליח שלנו, תעשה מה שצריך. חייבים תחושת שליחות, בלי אתה לא יכול להחזיק מעמד.
תוך כדי המלחמה פתחתי את מרכז הזיהוי. החייל מגיע לרבנות, עובר תהליך זיהוי, מוצאים לו תעודת פטירה. המשפחה בתעודת פטירה, היא לאישה מותר להינשא. חלק גדול היה גופה שזוהתה, והיה ברור הדבר שהוא נהרג. אבל היו לצערנו מקרים שהיה מאוד קשה, למשל, היו חיילים שנשרפו בתוך טנק. לא נעים לספר, אבל לא נשאר כמעט כלום. היו מקרים של טייסים שפשוט נעלמו. המטוס הלך והמטוס לא חזר, שום דבר. אז גם הרב הראשי וגם סגנו וגם אני הגענו למסקנה שצריך אחד מגדולי ישראל לבדוק לגבי תיקים שיש שאלה עליהם. טענו שהיחידי בדור שלנו זה היה אבא. מרן הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה. זה לא שאלה של אומץ, הוא יותר אמיץ, פחות אמיץ, זה שאלה שהיא כבדת משקל מאוד, שאלה קשה. ובגלל קושי העניין פונים דווקא לרבנים גדולים. כל התקופה של האשליה ושל ההמתנה ושל הציפייה ושל המחשבה שאולי הוא כן בשבי, ואולי אפילו שהשבויים חזרו, אולי בכל זאת הוא נשאר טייסים וקצינים והוא קצין, ויכול להיות. קראתי הרבה סיפורים על בשואה שחשבו ואחר כך פתאום הגיעו, והיה לי כל מיני תקוות כאלה, מה לעשות. אני רוצה לשמוע, בין אם זה זה ובין אם זה לא זה, רק תגידו מה קרה שם. כלומר, הרצון לדעת בצורה סופית, החלטית, הוא כן היה שם. זאת אומרת, קיוויתי שלא, אבל אם זה קרה, אז זאת העובדה, ואני אחיה איתה. כל תיק קבע הרב הראשי, הרב פירון וסגנו הרב גד נבון, כל תיק שאין ודאות מוחלטת שהזיהוי בטוח, מביאים את זה, הם קבעו לרב עובדיה יוסף, היו מביאים לו, במסירות נפש, זה לא נעים דבר כזה. תוך יומיים, 3, או שהוא היה אומר, זה האיש, יש מספיק הוכחות, מביאים אותו לקבור. אין מספיק הוכחות, תביאו א', ב', ג'. תביאו את הראיות האלה, ואז אני אוכל לשחרר את התיק הזה. כי פה צריכים לדעת, היא הגונה, היא לא הגונה. היינו הולכים לשטח, קראו לזה החווה הסינית. נאמר לך טור של 100 חיילים בטור, והולכים כך, מסתכלים. ימים ארוכים, סופות אבק, רוחות. אחד המקרים, הייתה סופה רצינית, והחליטו שמפסיקים את הסריקות. מישהו גילה פתאום יד בולטת מאחור, יד של נפטר. הלכנו כמה לחיילים, חפרנו בידיים מסביב, מצאנו שם קבורים 12 חללים שלנו. היה שם אחד מהם בחורצ'יק ירושלמי, אני זוכר אותו עם פירות. פה בכיס הקטן שלו מצאנו ספר תהילים קטן. הפעם ידעתי את שמה, אני כבר לא זוכר, זה הרבה שנים. גם מחפשים לפעמים עדויות של חברים שלחמו ביחד באותו הטנק. וחברים שנפצעו והיו על ידו, והם ראו שהוא חלל, זאת אומרת ראו שהוא נהרג מול חתיכות. הרב פירון והרב גד נבון נתנו לאבא שלי את מלוא העזרה. אני זוכר שהבית שלו במשך חודשים היה מלא חיילים מהשלישות,
שהיו באים על כל אחד ואחד, כל אחד ואחד. לילה, הוא היה הולך לישון, הוא היה בוכה. הוא לא היה מפסיק לבכות. האסון הזה של כל ההרוגים, כשאתה רואה את זה מקרוב, הוא לא היה מפסיק לבכות. הארטילריה שלנו שהיא בוערת לי. כשבאתי לבקר אותם, כן, סגן אלוף ברון, אתה רואה שאנחנו עוסקים פה בקודשים. כאילו שהם בבית מקדש, ומביאים את הקורבנות הטהורים, ועושים את מלאכתם יומם ולילה, יומם ולילה, ימים על ימים, שבועות על שבועות, והרבה זמן. מי מדבר על לתת חופשות, לנסוע, לראות את הילדים שלהם וכולי? לא היה דבר כזה. כל אחד, כל הזמן עסוק. כל הזמן. וראיתי בלימודים שלי, באוניברסיטה, באו לקרוא לי שהיו חילופי גופות בקילומטר 101 ממצרים, ויש סיכוי טוב שהוא ביניהם, וכדי לזהות אותו ב100%, מבקשים ממני אם יש לי בבית עדויות, משהו, צילום שיניים, איזושהי שערה מכיפה. אם יש לי במקרה. כשביקשו את הדברים האלה כבר ידעתי שזה כנראה יש, אבל הם רוצים הוכחה חותכת, ואז באו להוציא אותי ואמרו לי זהו, הוא נמצא זיהוי מוחלט. התוצאה הסופית הייתה שאבא שלי התיר את כולם. אבא ראה בזה משימת קודש, אבל שום פשרות הוא לא עשה מבחינה הלכתית. הוא הקל, הוא התיר, אבל ההיתרים שלו מבוססים היו ביותר, יש להם על מה לסמוך. שאלו אותי פעם אם באים אלינו בחלום, חללים. יש אחד שביקר אותי כמה פעמים משום מה. אני לא רוצה לספר את זה, זה קשה. אנחנו מרגישים שכל מי שנפל במלחמות שירותו בצה"ל, לכבד אותו כמו שאפשר, לקבור אותו כמו שצריך, כל הכבוד הראוי לו, להרגיש שאנחנו חייבים לו. אנחנו חייבים לו חוב שלא נוכל לפרוע אף פעם. הייתה תקופה הזויה ואיומה, ומדינת ישראל לא אותו דבר, לפני ואחרי. ואני מרגישה, אני לגמרי לא אותו דבר, לפני ואחרי. הם עשו את הכל מה שהם יכולים, והם לא יכלו לעשות מעבר לזה באותו זמן שאין גופה ואין עדות, כמו שלי לא היה מידע, ועוד יותר להם, כי הם הגיעו יותר רחוק ממני בתחקירים ובזה. לכן אני בהחלט חושבת שזה היה ראוי להערכה. לדעתי עשינו בעזרת השם את המקסימום שניתן על מנת שבאמת לא תהיינה עגונות. זה שהייתי בשואה וראיתי מה שראיתי בתור ילד וכולי וזה, זה חישל אותי במידה מסוימת. אבל עשה מה שעשה. אתה כל הזמן חי עם מתים.